One of the last stages of the conversion process is people who have converted. They fill out the marriage documents, the ketubah, and then usually, almost straight afterwards, outside the mikveh, we get ready for the chuppah, which we're going to have shortly. וציוונו על העריות ועשה לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. אמא שכחה ירושלים, שכח ימנית, שצאת ראשוני, צדבק ראשוני לחיקי, אימלו אספרניה, אימלו העלה את ירושלים על ראש שמחתי. שמחתי. מעולה. מזל טוב.